ביום שלישי של אותו שבוע, בעשירי, אם אני לא טועה, נמצא סרטון תעמולה של החמאס, שרואים מחבלים מכניסים את סבתא שלי לרכב. לרכב, לאוטו. כן. באותו יום, קצינת נפגעים התקשרה למשפחה, והודיעה שהיא חטופה באופן רשמי. וגם, ואז כאילו, אחרי שבוע, שוב יצרו איתנו קשר, ומאז יש נציג מטעם גל הירש, שאיתנו בקשר, אבל... אין מידע חדש, אבל אין מידע, לא, לא. שהשתי חטופות ששוחררו בתחילת השבוע, לא היה להם מידע לגבי, הם לא הכירו לגבי דיצה. עכשיו, מה שהיה כן. עכשיו? אנחנו לא יודעים, אנחנו כנראה, לפי מה שהבנתי, הם לא היו באותו מקום. בכוונה פיצלו אותם, במיוחד בגלל המקרים האלה. כנראה. אני כאילו, כשהתחילו השמועות שמשתחררות שתי נשים מבוגרות מניר עוז, אני הייתי מטולטל, וכזה רצתי לעצמי תסריטים, מה היה קורה אם סבתא שלי חוזרת. אני גם יודע שגם אם היא הייתה חוזרת, אני אמשיך להיאבק למען החטופים האחרים, כי אני חושב שזה הדבר הראשון שצריך לעשות עכשיו.